אנחנו במסיבת רווקות של רוני סטנדיק, שבא עם כל הפקלות למסיבת רווקות. בבקשה, בבקשה, קבלו אותה, הקלה שלנו. מי זו? רגע, נישוקים. ורגע, עכשיו אמא מעניקה לה פה עניינים. רגע, רוני, תורידי רגע את איזה זר, וואי. רגע, תני לה להוריד אולי את הפקלות קודם, אמיתי. את לא צריכה לסחוב, אנחנו נסחוב. וואו! בבקשה. וואי, רוני, הזר מוש עלייך. ממש יפה. וואו, רגע, יש פה עוד חלק מהטקס. אמיתי, בבקשה, יש פה עוד זה. עוד דבר קטן. אנחנו משלימים את הטקס. או, הנה, ככה רואים אתכם הרבה יותר טוב. וואו. אמא שלכם מפת האלפון, אני מוצאת כל מה שצריך. כל הכבוד לכם, חמודות שלי. רגע, אני עכשיו עוד עושה לכם וידאו, נשיקה וחיבוק בלייב, ותכף אני אעשה לכם סטילס. יופי. טוב, אז קודם כל נגיד לרונו שאנחנו אוהבות אותך מלא, ואנחנו מאוד מתרגשות בשבילך, והולך להיות יום מושלם. תראי, אני צריכה לבכות. הולך להיות יום מושלם וכיפי, וסיפתח לחודש המושלם הזה. I love you.